צדיק ח', מתחילים בעזרת השם, שתי שורות מלמעלה. המגיד הידוע רב שלמה לוינשטיין מספר שהיה פעם אחד מהחסידים של הבעל התניא, התחיל להתחבר עם אנשים מקולקלים. כשזה נודע לו, מאוד הצטער, הרב קרא לאותו תלמיד, אמר לו, תגיד, מה קורה לך? למה אתה מתחבר איתם? אל תלך בדרך איתם, מנער לך מנתיבתם. אמר לו אותו תלמיד, כבוד הרב, עליי לא משפיעים כל כך מהר. יש לי ראייה, הוא אומר. כמה זמן אני כבר נמצא פה אצלכם, אצל החסידים? הרבה זמן, לא הצלחתם להשפיע עליי. נו, מה נראה לך, שאני אהיה איתם קצת זמן, כבר הם ישפיעו עליי? לא כל כך מהר אפשר להשפיע עליי. אמר לו, אבל התניא, לא, יש לך טעות. מה הטעות? הוא אומר, אתה יודע מה ההבדל בין טומאה לטהרה? בוא אני אגיד לך. כשאדם נוגע בשרץ, נאמר, בעכבר מת, הוא נטמא. רק נגע, כבר הוא נטמא. אחד ייגע בדבר טהור, הוא יהיה טהור מזה. אדם נוגע בקודשים, בשר חולין נוגע בבשר של קודשים, הבשר של החולין יהיה קדוש מזה. הגמרא במסכת זבחים, דף צדיק ח', אומרת שכדי שהבשר החולין יקבל את הקדושה של הבשר קודשים, צריך שהבשר ייבלה, הבשר של הקודשים ייבלה בתוך הבשר של החולין, רק אז הוא מקבל ממנו. רק כשאתה היית אצלנו, לא כל כך מהר השפענו עליך, כי לא בלעת מהקודשים, אבל אצלהם רק בנגיעה אתה תתאמה, תיזהר. וזה למעשה הלימוד שלנו פה בגמרא. הגמרא אומרת מהמילה חטאת, היא מלמדת אותנו שכמו שבקורבן חטאת יש את ההלכה הזאת שעכשיו הזכרנו, שהיא מתקדשת בבלוע, שאם חולין נוגע בחטאת, הוא מתקדש כשהחטאת נבלה בתוך החולין, ככה גם בשאר הקורבנות. ולמעשה, הגמרא כאן מביאה את מה שהפסוק מביא ומקיש בין כל הקורבנות, בין חלק גדול של הקורבנות. הפסוק מביא, בעמוד הקודם התחילה הברייתא הזאת לומר, זאת התורה לעולה ולמנחה ולחטאת ולאשם ולמילואים ולזבח השלמים. התורה הקישה בין כל הקורבנות, שכל אחד מהם מלמד את כולם דבר ייחודי שיש בו. ועכשיו הגמרא מביאה מקורבן חטאת, מה הוא מלמד את כל הקורבנות דבר ייחודי שיש בו. זה הדבר שהזכרנו, מה החטאת מתקדשת בבלוע, אף כל מתקדשת בבלוע. כמו שקורבן חטאת, אם היא הבליעה בבשר חולין מהבשר חטאת, היא מקדשת אותו ויש לו דין של בשר חטאת, ככה גם שאר הקורבנות. אם נבלע מבשר עולה בבשר אחר, יש בבשר האחר דין עולה. הפסוק מביא גם אשם, ומקישה את הקורבן אשם לשאר הקורבנות. מה אשם מלמד את שאר הקורבנות? מה אשם אין שפיר ושליה קדוש בו? אף כל אין שפיר ושליה קדוש בו. כמו שבקורבן אשם כל הבהמה מתקדשת, אבל אם הבהמה מעוברת, אז העובר לא מתקדש. שאלת השאלה, למה שבאמת הוא לא התקדש? התשובה היא שקורבן אשם לא בא בכלל מנקבה, הוא רק בא מזכרים, אז לא שייך שיהיה מעובר, לא שייך. אז לכן אנחנו יודעים שבקורבן אשם הוולד לא מתקדש. כשהיא מעוברת, לא שייך שהיא מעוברת. אז ככה גם לומדת הגמרא לשאר הקורבנות, שאם נאמר הקורבן, נאמר חטאת, הייתה מעוברת, אז הוולד לא מתקדש כשהוא עדיין בתוך מאה של הבהמה. אומרת הגמרא, כסבר התנא של הברייתא שלנו סובר, ולדות קדשים בהווייתם אין קדשים, ולדות קודשים בהווייתם אין קדושים. דהיינו, מתי הוולדות של הקודשים מתקדשים? הרי אנחנו יודעים שאם בהמת קורבן הביאה ולד, הוולד הזה יש לו קדושה של הקורבן, אבל רק אחרי שהוא נולד. כל זמן שהוא במאי אמו, עדיין אין לו קדושה. נאמר שאם שחטו את הקורבן כשהבהמה הייתה מעוברת, הוולד אין בו את הקדושה של הקורבן. ועוד דבר, דנין אפשר משאי אפשר. זה שאנחנו רואים שלומדים מקורבן אשם שהשפיר והשליה, דהיינו העיבור, לא מתקדש, שם הרי אי אפשר שיהיה עיבור, כי הרי זה זכר,
אז בכל זאת אנחנו לומדים את זה למקרה שכן אפשר, דיינו לקורבן נקבה, ששם לא יתקדש השפיר והשיליה. הלאה, מה עוד למדנו בפסוק? מילואים. מה המילואים מלמד את שאר הקורבנות? שבמתי שהיה ימי המילואים, בזמן שחנכו את המשכן, הקורבנות שם היה בהם דבר מאוד מעניין. הדבר שלהם היה שאם היה בשר שנותר, נשאר בשר של קודשים, מה עשו לזה? שרפו את הבשר. ככה הפסוק מספר. לומדים מפה, עדין נותר, שאם אחרי הזמן של אכילת הקורבן נשאר מהבשר, דינו בשריפה. זה אנחנו לומדים מהקורבנות של המילואים. דבר אחד. דבר נוסף אנחנו לומדים שהמושג של נותר זה דווקא בקורבן אחרי שהוא נשחט, אבל לא בבעל חיים. נאמר שאדם הקדיש שתי קורבנות חטאת ליתר ביטחון, מה יקרה אם אחד ייעלם, יהיה לו את השני, ובסוף הוא שחט אחד מהם, אז השני לא נקרא נותר כל זמן שהוא בחיים. זה שתי הדברים שאנחנו לומדים ממילואים. אומרת הגמרא, מה מילואים? מותריהם, הנותר, מה עושים עם הנותר של הבשר של הקורבן? בשריפה, כמו שמסופר שם. דבר נוסף, בימי המילואים מסופר ששרפו את הבשר שנותר. הדבר נוסף, ואין בעלי חיים במותריהן. לא שייך נותר כל זמן שהקורבן הוא בחיים. אף כל, לומדים בנותר של כל הקורבנות, מה עושים איתו מותריהן בשריפה, ולא שייך דין נותר בבעלי חיים, ואין בעלי חיים במותריהן. מה לומדים משלמים לשאר הקורבנות? אומרת הגמרא, מה השלמים מפגלים, הרי ביחד בקורבן שלמים, מביאים בקבוק של נסך של יין לנסך על המזבח. אם הכהן עשה חשב מחשבת פיגול, וכשהוא שחט את הקורבן שלמים הוא אמר, אני שוחט את הקורבן על מנת שיאכלו את זה אחרי זמנו, הקורבן הפך להיות פיגול, אז גם הנסכים נהיו פיגול. הם מפגלים, השלמים מפגלים את הנסכים שלהם, את היין שמביאים איתם ביחד, והם בעצמם גם מתפגלים. זה נאמר לגבי קורבן שלמים. לומדים. כמו שבקורבן שלמים מפגלים ומתפגלים, ככה גם בשאר הקורבנות מפגלים ומתקבלים, ומתפגלים. עד לכאן למדנו דרך אחת, איך מקישים את כל הקורבנות, כל אחד מהקורבנות מלמד את שאר הקורבנות, דבר מיוחד שנאמר בו. עכשיו הגמרא מביאה ברייתא אחרת, שלומדת את זה בצורה קצת שונה. במתנית התנא, משמי דרבי עקיבא. מה לומדים, מה מנחה מלמד את שאר הקורבנות? מנחה. מה מנחה מקדשת, ככה הגרסה פה בשיטה המקובצת, מקדשת בבלוע, אף כל מקדשת בבלוע. מנחה, אם נבלה מהמנחה, מהפה תנור או מה שרק היה, נבלה נאמר מהשמן שלו במשהו אחר, באיזה עוגה או באיזה חלה, אז יש בדין של אותה מנחה, באותה חלה שנבלה ממנה מהמנחה, יש בדין של המנחה, היא מקדשת בבלוע, כמו שראינו לגבי קורבן חטאת, שאם נבלה מהשומן, נאמר בבשר אחר, יש בו דין של חטאת וכו'. אז ככה גם לומדים עם מנחה. אז שאלת השאלה, נו, כבר למדנו את זה מחטאת, שהיא מקדשת מה שנבלה ממנה, ולומדים משם לשאר הקורבנות, למה צריך ללמוד גם ממנחה וגם מחטאת? אומרת הגמרא, והצטריך למכתב מנחה, והצטריך למכתב חטאת, בכל אחד מהם, ללמד את כל שאר הקורבנות שמקדשים מישהו אחר שנבלה מהם בו, שהדין שלו יהיה כמותם. למה? יצריך למכתב חטאת ויצריך למכתב מנחה. דיש מינן מנחה, אם היה כתוב רק שמנחה, אם היא נבלעת במשהו אחר, יש בו דין של מנחה, הייתי אומר דרכיך מבלעה, מכיוון שיש בשמן שהוא רך, הוא נוזלי, אז הוא נספג יותר טוב במה שהוא האחר, ולכן הוא הופך, המנחה הופך את המה שהוא האחר, שיהיה לו דין של מנחה גם. אבל חטאת, אימה לא, קורבן חטאת זה יותר מוצק, אז אולי הוא לא כל כך נבלה במישהו אחר, אז אולי מישהו אחר שנבלה ממנו קצת לא יהיה בו דין של חטאת, כמשמלן שכן יהיה לו דין של חטאת. ואם היה כתוב רק חטאת, ויש מינן חטאת, משום דקריר, הקורבן חטאת מחלחל, במשהו מחלחל בו בעצמו. הקורבן חטאת, בגלל שזה בשר, אז השומן מחלחל בו. אבל מנחה, אימה לא, אבל אם במנחה אין את המושג הזה שהוא קריר, הוא לא מחלחל, לכן הייתי חושב שאין בו דין שהוא מבליע אחד בשני, לכן צריך להגיד את זה בשתי המקרים. אומרת הגמרא, חטאת
לפי דעת רבי עקיבא, שהוא לומד ממנחה, שהוא מבליע באחרים, ואחרים יש בהם את הדין של מנחה, ברגע שנבלע מהם, נבלע מהמנחה בהם, יש בהם דין של מנחה. אז אם כן, מה לפי רבי עקיבא ילמדו מחטאת? אומרת הגמרא, הוא לומד, מה חטאת אינה באה אלא מן החולין. קורבן חטאת, אדם לא יכול לקחת כסף שכבר במילא קדוש, נאמר כסף של מעשר, ולקנות עם זה קורבן חטאת. מה פתאום? צריך לקחת כסף חולין, שאין בו שום קדושה, ועם זה לקנות קורבן חטאת, זה דבר ראשון. וביום, אי אפשר להקריב קורבן חטאת בלילה. מה הראיה שדווקא ביום? הפסוק אומר, כי ביום הזה יכפר עליכם, לקבל חטאת של יום הכיפורים. החטאת אפשר להקריב דווקא ביום. ואיך שוחטים את הקורבן? הוא בידו הימנית. אף כל אינה באה אלא מן החולין. כל הקורבנות, כשאתה רוצה להקדיש אותם, זה חייב להיות מכסף של חולין. וחייבים לשחוט את הקורבן דווקא ביום. הוא בידו הימנית של הכהן צריך לשחוט את הקורבן. שואלת הגמרא, וחטאת מנהלן, מאיפה לומדים שצריך לקנות קורבן חטאת דווקא מכסף של חולין? אומרת הגמרא, אמר רב חסדא, אמר קרא, והקריב הכהן והקריב אהרון את פר החטאת אשר לא. לומדים מזה משלו. תוציא מהכיס הפרטי שלך, ועם זה תקנה קורבן חטאת, עם כסף של חולין. ולא משל ציבור, ולא משל מעשר. אל תקנה מכסף של מעשר, אלא רק מכסף של חולין. שואלת הגמרא, מה אתה אומר שמקורבן חטאת לומדים לשאר הקורבנות שחייבים לשחוט את הקורבן דווקא ביום? מביום צוותו נפקא, שזה נאמר בכל הקורבנות שצריך להקריב את הקורבן דווקא ביום. אומרת הגמרא, כדין אסבא, אתה צודק, באמת לא לומדים את זה מחטאת, אלא זה שצריך לשחוט את הקורבן ביום, זה באמת נאמר מפורש בפסוק. אומרת הגמרא, בידו הימנית, זה שצריך לשחוט את הקורבנות ביד ימין, זה לומדים מקורבן חטאת? מה פתאום? מדי רבא בר בר חנה נפקא, לומדים את זה מהלימוד של רבא בר בר חנה, דאמר רבא בר בר חנה, אמר ריש לקיש, בשם ריש לקיש, כל מקום שנאמר בתורה אצבע וכהונה. הגמרא מבינה עכשיו שהכוונה, או שיש שם לשון שכתוב את המילה אצבע, או לשון שכתוב כהונה, כהן, הכהן, לשון של כהונה. אם התורה שם מזכירה אחד משתי המילים האלה, זה אומר שזה חייב לעשות דווקא ביד ימין. אינו, אלא ביד ימין. אז אם כן, מה אנחנו רואים מכאן? שלא מחטאת לומדים שצריך לשחוט את הקורבן ביד ימין, אלא בכל הקורבנות כתוב מפורש או אצבע או כהן, ולומדים מזה שזה צריך לעשות ביד ימין. עונה הגמרא, כדין נסבא, אתה צודק, באמת אמרו את זה בחינם, שקורבן חטאת מלמד לשאר הקורבנות שזה צריכים לעשות ביד ימין השחיטה שלהם. זה תירוץ אחד. תירוץ נוסף, והיא בעת אימא, סבר לה כרבי שמעון. רבי עקיבא סובר כמו דעת רבי שמעון. אגב, זה תלמידו, רבי שמעון היה תלמידו של רבי עקיבא, כמו שהגמרא ביבמות דף סמך ב' מספרת, היה עולם שמם אחרי שנפטרו 24,000 תלמידי רבי עקיבא, והלך אל הדרום אצל רבי שמעון בר יוחאי ועוד ארבעה תלמידים, ביהודה, רבי מאיר וכולי. אבל על כל פנים, רבי עקיבא סובר כמו דעת רבי שמעון. שמה אומר רבי שמעון? דאמר אצבע לא באה הכהונה. זאת אומרת, אם כתוב בפרשה את המילה אצבע, אז זה כבר אומר שזה חייב לעשות בימין. אבל אם כתוב שם רק כהונה, זה לא מספיק. צריך שגם יהיה כתוב אצבע. אז צריך שיהיה כתוב גם כהונה וגם אצבע, וזה לא כתוב בכל הקורבנות. אז איפה נלמד בכל הקורבנות שזה צריך לעשות ביד ימין? נלמד את זה מקורבן. איזה קורבן? קורבן חטאת. ששם כן כתוב גם אצבע וגם כהן. זה מה שהוא אומר, שדעת רבי שמעון, שאצבע אם כתוב בפרשה, לא בעיה כהונה, לא צריך, לא חסר שגם יהיה כתוב לשון של כהונה, אבל אם כתוב לשון של כהונה, בעיה אצבע, צריך גם שיהיה כתוב את המילה אצבע. מה לומדים מהמילה שם שכתוב בפסוק ההוא שנאמר בו כל הקורבנות? מה שם מלמד לשאר הקורבנות? אומרת הגמרא, מה שם עצמותיו מותרים? שהשם, הרי הבשר שלו נאכל לכהנים, ומעצמות שלו אין להם דין של קדושה בכלל, העצמות שלו מותרים. אף כל עצמותיו מותרים. אומרת הגמרא, אמר רבא, הגמרא עוברת לענייני בליעה, שאם נבלע מדם של קורבן, דם של קורבן חטאת, ברגע שהוא נבלע בתוך בגד, אותו בגד צריך לחבס אותו. אבל אמרנו שזה חומר בחטאת משאר הקורבנות. רק בקורבן חטאת, אם הדם שלו ניתז על בגד, אותו בגד טעון כיבוס בתוך העזרה. שאר הקורבנות לא צריך כיבוס. ככה זה חוק. חוק בלי טעם. אומרת הגמרא, זה אני יודע שדם חטאת למטה, מה קורה אם ניתז
דם חטאת על בגד, ודם עולה למעלה. שדם של עולה לא צריך כיבוס. הוא ניתז מעל הדם של החטאת. האם הבגד הזה טעון כיבוס או לא? ברור שהוא טעון כיבוס. אומרת הגמרא, זה ודאי פשוט אצלי שהוא טעון כיבוס, כי הדם חטאת גם בלוע בבגד, כי הוא הרי ניתז ראשון, והוא גם נגע כמובן בבגד. השאלה שלי היא כזאת, באי רבה, דם עולה למטה. מה קורה אם קודם כל ניתז באותו מקום בבגד, דם עולה? ואחר כך ניתז מעל הדם עולה, דם חטאת, אבל הוא לא נספג בתוך הבגד. האם גם את זה צריך לחפש במקום קדוש, בגלל שהדם חטאת נוגע בבגד, או שלא נחפש אותו במקום קדוש כי הוא לא נבלע בתוך הבגד? משום נוגע הוא והנוגע, האם הסיבה שצריך לחפש את הבגד במקום קדוש זה בגלל שאדם חטאת נגע בו, וכאן גם במקרה שלנו אדם חטאת הרי נוגע בבגד, ואז צריך לחפש את הבגד במקום קדוש, או דילמה משום בלוע הוא, או שנגיד שהסיבה למה צריך לחפש את הבגד במקום קדוש אם ניתז עליו דם חטאת, כי אדם החטאת בלוע בבגד, אבל כאן במקרה שלנו, והלא בלה, לא היה מקום בבגד שיבלה בו מאדם חטאת, כי כבר נספג ממנו קודם אדם של העולה. אומרת הגמרא, התשובה היא, עד הרפשת, אחר כך היה לו תשובה לשאלה הזאת, דהן טעונין כיבוס. באמת לא צריך לחפש את אותו בגד בתוך העזרה, מכיוון שאדם חטאת לא נבלה בתוך הבגד, מכיוון שהעולה תפסה את כל המקום. אמר רבה, פשיטה לי דם על בגדו חוצץ. כאן מדובר על אחד שנטמע לו הבגד ורוצה לטבול את הבגד במקווה. בזמן של בית המקדש זה היה מאוד מאוד נפוץ. אחד שנטמע לו הבגד, הוא היה צריך לתאר אותו, אבל צריך גם לדאוג שהבגד לא יהיה לו חציצה, כמו שאדם שטובל צריך שלא יהיה לו חציצה. אז השאלה היא, האם הדברים מסוימים, האם הם חציצה בבגד? אז אומר רבה, זה ברור לי שאם יש קטם של דם על הבגד, זה חציצה. אבל אם הוא טבח, שזה העבודה שלו לשחוט בהמות, אז אצלו זה לא בושה בכלל, הוא לא מקפיד על זה שיש לו דם על הבגד. להפך, זה רק עושה לו פרסומת. הנה, אתה רוצה לשחוט בהמה, אני יכול לעשות לך את זה, כמובן בתשלום. ובכן, אם טבח הוא אינו חוצץ, למה? כי הולכים בחציצה לפי ההקפדה של האדם. אם האדם לא מקפיד, אין פה דין חציצה. רבב על בגדו, מה זה רבב? כל דבר של שומן, חלב, שומן, שעבה, אינו חוצץ. ודאי שחוצץ, אבל אם הוא מוכר רבב, אם זה המקצוע שלו, שהוא מוכר את השומנים האלה, אז זה לא חציצה בשבילו, כי הוא לא מקפיד על זה. אינו חוצץ. באי רבה, מה קורה אם יש גם דם וגם שומן? דם ורבב על בגדו מהו? אומרת הגמרא, האם טבח הוא? אם הוא רק שוחט, ברור שאם יש לו כתמים של שומן זה מפריע לו ומקפיד על זה. אז טיפוק למשום רבב, שזה ודאי יהיה חציצה. ואם מוכר רבב הוא, אם הוא מוכר שומן, אז מפריע לו שיש כתמים של דם, אז זה לבד סיבה שיהיה חציצה בבגד. אז טיפוק למשום דם. אומרת הגמרא, לא צריך, הספק שלי הוא במקרה כזה. דוד הווה, יש לו שתי מקצועות, הוא גם מוכר שומן וגם טבח. ויש לו גם כתמים של שומן וגם כתמים של דם. האם זה פרסומת כפולה? או שנגיד לא, זה עד כדי כך, כל כך הרבה לכלוך, זה כבר הוא מקפיד. זה באמת ספק. השאלה היא, אחד הלא קפיד, אתר תקפיד, האם הוא לא מקפיד שיש כתם רק של דם, או כתם רק של שומן, אבל אם יש גם של דם וגם של שומן, הוא כן מקפיד. או דילמה, אתר תינה מלא קפיד, או שנאמר מצד שני, גם אם יש לו שתי סוגי כתמים, הוא לא מקפיד על זה. אומרת הגמרא, זו שאלה טובה, תיקו, יצטרך שהשאלה תעמוד, הספק נשאר לעמוד. וחמור דורשי רשימות, תשבי, אליהו התשבי, הוא כבר יתרץ את כל הקושיות והבעיות שלא היה להם תשובה. בינתיים אנחנו בכל מקרה לא צריכים תשובה כל כך לשאלה הזאת, כי רק מודע שבעזרת השם אליהו הנביא יבשר על הגאולה, נצטרך להתכונן לקראת ביאת המשיח בקרוב בימינו, אז נצטרך לתאר את הבגדים, ואז באמת השאלות האלה יהיו נוגעות לנו הלכה למעשה. אבל ברוך השם, זכינו לסיים את הפרק ה-11 שמסרת זבחים, מפילל וממילל, אשרנו ואשר חלקנו, אדרן הלך, פרק דם חטאת. ועד כאן השיעור על דף צדיק ח'.